סוד, רחובות עזובים שעברם המפואר עוד ניכר בהם. עיר ששליטים רבים היו לה. לאורך אלפי שנים, עשרות אלפי תושבים הלכו בסמטאותיה, קנו בשווקיה ועבדו בשדותיה. זוהי בית שאן. ועל כל גלגוליה ותקופותיה השקיף השליט הבלתי מעורער של האזור, תל בית שאן. תל בית שאן היחיד ששרד גם כשרעידת אדמה אדירה החריבה את תפארתה של העיר וקטעה היסטוריה עשירה וארוכה. בתקופת התנ"ך, התל היה עד לאחד המחזות הקשים ביותר שהתרחשו על חומות העיר. היה זה בימי השופטים, אחרי ניצחונם של הפלישתים בקרב הגלבוע. ויהי ממחרת, ויבואו הפלישתים, וימצאו את שאול ואת 3 בניו נופלים בהר הגלבוע, ויכרתו את ראשו, ויפשטו את כליו, ואת גווייתו תקעו בחומת בית שן. וישמעו אליו יושבי יבש גלעד את אשר עשו פלישתים לשאול. ויקומו כל איש חיל וילכו כל הלילה. ויקחו את גוויית שאול ואת גוויות בניו לחומת בית שן. ויבואו יבשה וישרפו אותם שם. ויקברו את עצמותיהם תחת האשל ביבשה. אבל התל ראה לא רק רגעים קשים. הקמת העיר ההלניסטית יוחסה לדיוניסוס, אל הגפן והיין, והפטרון של החקלאות והתיאטרון. לפי האגדה הוא בחר לקבור כאן את אומנתו האהובה ניסה, ואף קרא את העיר על שמה, ניסה סקיטופוליס. אך השליטים החדשים לא איחרו להגיע ולקבוע סדרים חדשים. כצומת דרכים חשוב, הפכה העיר למקום מושבו של המושל הרומי ולעיר המרכזית באזור, מתוכננת ומסודרת. רחובות העיר מלאו עמודים, והבניינים שחלקם ניצבים עד היום נבנו בהתאם לאופנות שהביאו עמם השליטים החדשים. על התל, כמצוות אותה תקופה, נבנה מקדש לזאוס. תבלינים וסחורות מכל רחבי האזור החליפו כאן ידיים. סוחרים הנוסעים בדי פשטן מילאו את רחובות ניסה סקיטופוליס. בית שאן הפכה במהרה לעיר מודרנית לתקופתה, עם מערכת מים ששוכללה על פי מיטב חידושי הטכנולוגיה הרומית, בית מרחץ שוקק, תיאטרון פעיל ורחובות מרוצפים. באמצע המאה הרביעית, כשהחלה דת חדשה להתפשט בארץ ולסחוף אחריה פגנים, יהודים ושומרונים, השתנה אט-אט אופי הפולחן בעיר. על התל, כנסייה מחליפה את מקדש זאוס. חלק ממבני העיר ננטשים, ואחרים, לפי הצרכים החדשים, משופצים בפאר, ובמדרכות משלבים פסיפסים. גם אם שעשועים הם לא בראש מעייניה, ניסה סקיטופוליס מאוכלסת בצפיפות ותוססת, מגיעה לשיא תפארתה בתקופה הביזנטית. כמה מאות שנים לאחר מכן, התל והעיר חוו שוב את שינויי הזמן. השפעה חדשה החלה לחדור ולהשתלט על העיר. הפעם היו אלה המוסלמים שישבו את גן העדן הקטן הזה. אבל לפני שהתל התרגל לנוחותם,
הגיעה שנת 749. רעידת אדמה אימתנית שלא נודעה כמוה באזור, החריבה את העיר ואת חיי תושביה עד היסוד. יעברו שנים רבות עד שהמקום ישוב לפרוח. בעוד רגעים ספורים תהלכו ברחובותיה של העיר שכל המאורעות האלה עברו עליה. מה שתראו נחשף ושוקם בעבודות חפירה ושחזור נרחבות. כל שתצטרכו להוסיף מדמיונכם הם הקולות והמראות של עשרות אלפי האנשים שחיו במהלך הדורות בעיר התוססת והמיוחדת הזאת, אך לפני פחות מ2000 שנה. אנשים שעבדו ורקדו, התאבלו, התגברו, שיחקו ואהבו. כאן, ברחובות האלו ממש.